מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פלי קדימה, ממשיכים רובוקופ, יש לנו הצלפים, צריך איכשהו עכשיו להתחמק מהצלפים מכל הבלגן הזה. רובוקופ, all available patrol cars are coming to support you. I've told them to meet you by the old workers building. According to reports, it's part of their headquarters. And רובוקופ, I'm sorry it took so long. זה היה. I hope you can forgive me for the freshman attitude. כל הקטע עכשיו שירגו אותי כל שתי דקות פה, אני צריך לעבור את את המוקשים האלה כל פעם מחדש. טוב, דבר ראשון בוא נראה איפה החבר'ה, יאללה. הצלפים. הצלפים, אולי עם זה אפשר איכשהו? לא, לא, הם מסוכנים רצח. הם מסוכנים רצח, צריך איכשהו לחסל אותם. אחלה, אחד הלך. אחלה, אחד הלך. עוד? הוא מוריד חזק, רצח. פה באמת צריך צלפים. פה באמת צריך את הנשק של הצלפים. וואו, הם רחוקים. לא, הם רחוקים, רצח. וואו, בוא. בוא נפוצר יזהר, תראה מה זה, מורידים בשניות. אוף, כמה הם פה עוד? טוב מאוד. פה באמת הייתי צריך את הנשק של הצלפים, חבל שזרקתי אותו. מי ידע? בלי מה אחר מה זה? וואו וואו, כמה אתם שם חבר'ה? איך הוא בא לי ככה בשקט, יאללה, לא הבנתי מה קורה פה בכלל. אם הייתי יכול להגיע... אם הייתי יכול להגיע לנשק צלפים שם, אולי אני אקפוץ לקחת אותו? הם מקימים המוקשים האלה. אין לי חיים. אין לי חיים, וואו וואו. איזה בלגן זה, הצלפים האלה, אלוהים ישמור. אתה יודע מה זה? חבל שלקחתי את הנשק ההוא, יאללה, חבל שזרקתי אותו. אם הייתי יודע איפה זה, איפה זרקתי אותו, זה היה מציל אותי עכשיו, אני לא יודע איפה הוא. אה,
הם בעייתיים, הצלפים האלה חבל הזמן, הם קשיחים רצח. רק אל תגיד לי שזה מההתחלה, מההתחלה, מההתחלה. אם זה ממש מההתחלה, מההתחלה, זה קשוח רצח. זה ממש קשוח. אוי. אין לי ברירה, אני הצלפים האלה בעייתים, רצח. חבל שזה לא עושה סייב, זה סיוט רצח. איפה אני צריך להגיע? צריך להגיע לאן? וואו, לצאת מפה ממש, יאללה, צריך לרוץ. השריון הזה עוזר בכלל, לא עוזר? אולי פה אני אצליח לקחת את הנשק של הצלף הזה שהרקתי פה? הנה. למה אין את הנשק שלו פה? לא, הם רחוק רצח, עם זה אני לא אצליח להגיע אליו. הנשק הזה בקושי ייזז. יש כאלה שחייב לחסל, אין מה לעשות. מי יורה? זה ממש צריך שנייה אחת ולתת בו. ברח. כלב. טוב. הגעתי כבר עד לפה. איפשהו פה נראה לי זרקתי את הנשק. תראה איך הוא פוגע, הוא מוריד לך חצי. שם יש עוד אחד איפשהו. בוא נראה למעלה איפה הוא נמצא. יש פה איזה נשק של הצלפים, משהו? סמק, מי פוגע בי? או, זה סיפור אחר. זה סיפור אחר. יש פה חיים אולי משהו? טוב, עכשיו אני יכול להוריד את הצלפים. עכשיו אפשר להוריד את הצלפים, יופי. וואו, קשי, קשוח. ממש קשוח, אחי. לא לפה? עליין? צריך לטפס על הסולם או? מה אתה רוצה? מה זה?
לטפס על הרכבת, למה? לא הבנתי כלום. אני צריך, בטח לפה אני צריך ללכת ככה את כל זה. רגע, אני קודם כל נשדרג פה את זה, את החיים. יופי. יאללה, בוא נתקדם. בוא נעשה בלגן. הצלפים האלה שוברים. אין לי כוח למות, האמת עכשיו להתחיל הכל מחדש, הייתי רץ פה. אין לי חיים בכלל. עכשיו עוד החמרים האלה של אופנועים יבואו, בכלל יהיה שמח. איך יוצאים מפה למשמור? Murphy, this is Manson. We've cornered the bikers in the mill, but we could use some help. We're at the southeast gate. Acknowledged, on my way. אלה עם האופנועים באו. חבר'ה עם האופנועים באו. לבד, אתה לא יכול לטפל בזה. אני צריך כל פעם לעשות לכם את זה, את העבודות השחורות. כל פעם. עכשיו נראה לי את הצלב ואני כבר לא צריך. הולך עם החבית, לך תדע מה היא פה עכשיו. יבוא עכשיו כל אופנועים, יש לי חבית אחת, אני אדפוק להם את זה בראש. זהו, לא צריך. יופי. מה זה? רובוט, מה זה הדבר הזה? Hey, Robo. מי זה? מי זה הרובוט הזה? וואו, זה רובוקופ, זה רובוקופ הרציני הדבר הזה, זה רובוקופ הרציני. זה לא חרטה ברטה הדבר הזה. דבר כזה יושב עליך, חבל לך על הזמן. מי הביא אותו? מה קורה? דבר. Good, you're here. טוב מאוד, אתה פה. We're standing our ground. Bikers have retreated to the yard behind that big gate. Now, let's decide on the strike team. I go on my own. No. קח את הרובוט הגדול איתך, לא צריך. OCP has supplied us with an ED-209. Maybe you could make use of it, even if it is just for cover. RoboCop, can I have a moment of your time? Can you leave him alone, lady? You caused him enough trouble already. Hey, I just want the people to know what's going on in their city. Can't say she isn't good at what she does. She got here before us. Anyway, it's up to you. If you need a bit of time to speak with her or wrap up anything else around here, it's not a problem. Those bikers aren't going anywhere. But if you're ready to go, Ed 209 is here for your support. Just say the word. אני לא רוצה לדבר איתה. I need more time. או שנדבר איתה. No worries. We got them boxed in. נדבר איתה, נראה מה היא רוצה, אולי היא תעשה לי איזה משימה צד או משהו כזה. מה, נו, דברי. Thank you for coming over. Could you tell the Channel 9 viewers what you're struggling with here today? Are you looking for more footage of me malfunctioning? Don't think poorly of me for recording that. No, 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 no. People want to see how their heroes holding up. זה זאת שהקליטה אותי שאני מקבל את הבאגים האלה של הזה, או מה? אם זה זאת, אני לא רוצה לדבר איתך. I'm not against you. It's the OCP that's my target. You are a troublemaker. At least I do it for the truth. And I do it for justice.
then we seem to be not that far apart. We had a rocky start, but it wasn't personal. I'm only here to show the truth before others try to cover it up. Don't you think we owe that to the people of the city? כן, כן, כן. You have taken enough of my time. בדיוק. I need to return. זהו, עזוב, סתם לשמוע את הבלבולי מוח שלנו. Fine. Be secretive like your creators. But you can be sure that one day, I'll reveal all of OCP's dirty laundry. סתם לשמוע את הבלבולי מוח שלנו, אנחנו לא מתעסקים עם הדברים האלה. אופה. הנשק הזה מאפן, האמת. אני אקח אותו, אבל הוא מאפן רצח. האוזי הרבה יותר טוב, יאללה, אני מוכן. Ready to get this cop killer? Their time is up. I am going in. Good luck, Murphy. בהצלחה, מורפי. יאללה. הוא זה רובוט. עם זה אתה, עם כזה רובוט אתה מרגיש בטוח. עם כזה רובוט אתה מרגיש בטוח, אחוז שילים. אבל עוד פעם, אם יש כזה רובוט, זאת אומרת שיהיה בלגן רציני. בום! מה אתם יורים עליי? מה אתם יורים עליי? יאללה, פרק אותם. אה, רובוט, צריך תחרות? כאילו כמה אני הרגתי וכמה הוא הרג? לא רק 8, אני הרגתי 5. אז זה דבר ראשון, תחליף. מה אתה נותן במכות? מה זה, תחרות או מה? חמש עשרים הורג כבר. אני לא עושה תחרות איתו. אני חושב שבאמת צריך לעשות תחרות איתו? הוא רק 18. הוא מחפה עליי בכלל לא, אומר. מי הוא? מה אכפת לי? מה, אני בתחרות? מה, אני בתחרות, אחי? אני לא בתחרות. פה צריך לשמור על החיים שלי, אתה מבין? הוא יכול להסתובב בשקט, הוא לא צריך לשמור על החיים. אני צריך לשמור על החיים, יש לי פה עוד משימות לעשות. מה יש להתחרות לי נגד רובוט כזה ענק? זה רובוט נטו, זה, העבודה שלו זה רק לחסל ולהרוג. העבודה שלי זה לא רק לחסל ולהרוג. If those two struck a secret deal, no wonder Wendell ditched the punks. Anyway, be careful in there. I wouldn't be surprised if that slime had more tricks up his sleeve. טוב. זה אני אקח. טוב, פה עכשיו יצאו בטוח מלא. מה, זה נראה כזה מקום שהולך לצאת מלא. עם כל הבטונדות האלה. נוצו כבר, יאללה, חבר'ה. זכרת.
בטח שאני אחזור, יצאו כל החבר'ה. כשאני רוצה לצאת מפה, יצאו כל החבר'ה בטח. מלא? תשאיר בינתיים. זה אני אקח. אי אפשר? זה אני אקח. כשאני אצא מפה, יהיה פה בטח פוצץ אנשים. זה בדוק. טוב מאוד. אתה רואה, הרובוט הגדול לא נכנס לפה, אני עוד נכנס לפה לחסל פה עוד אנשים, אז אני ממשיך לספור. אני ממשיך לספור מבחינתי, כי אני ממשיך הלאה, הוא לא ממשיך, הוא תקוע שם, הוא לא יכול להיכנס, הוא יותר מדי גדול. אני כן נכנס, אני ממשיך לחסל פה אנשים, אני מנצח. הוא סתם חרטה ברטה. יאללה, אחד, שתיים. תראה איך הוא מתחבא. לא נזרק רימונים. בונה, פה מלא בהם. כל זה נראה לי עם פוצץ אנשים, כי תראה, יש פה מוקשים, יש פה מלא דברים, וואי, פה קרב קרב, אני אומר לכם. יהיה פה קרב רציני. הנה, חיים כבר. זה תיקח, זה תיקח. הלאה, יש לי ארבע. למטה אני יכול לרדת? לא, זה לקפוץ. חכה רגע. צריך לקפוץ למטה, אוקיי, טוב. אין ברירה. תכין את האוזי. זה הקופסא אותה נראה לי סתם חרטם. פלוס 10-11% מה שהוא נותן לי, אבל זה לא... זה כל הדברים האלה שאני אוסף. בשביל הנשק, כאילו לשדרג את הנשק. התכלס לא משדרג כלום. הוא לא משדרג לכלום. זה ממלא לי את החיים, בינתיים אני לא צריך, יש לי מלאים. נו? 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 מתחבא בשירותים? נו? You decided to try to get the robot to go to the boss. And that shit doesn't fly. Badook. What's that noise? Badook. Please put down your weapons. You have 20 seconds to comply. The situation is under control. You now have 15 seconds to comply. Stand back. Yeah, Daddy. I'll do one better, cop. I'm out of here. You now have 5 seconds to comply for. I said three, everything is two, under control. One. And I am now there. Authorized to use physical force. Oh, boy. הוא יורה, יורה. I'm under attack from Ed-209. What? Okay. Let me see if I can help. I'm pretty sure I saw a documentation here in the precinct. בונו, קשוח. Be right back. Okay, listen to
Please put down your weapon. מספיק לראות עליי, דודה שלי. קשוח. הוא לא מת? דודה שלי. שוח על העניין. שיש. כל שמוריד לו. יש עוד חיים אחד. צריך חיים. הילים, אנחנו שירים. דפוק רצק. בוא, לא פוגע בו. איזה בלגן. איזה רובוט משוגע. אל תשאל, הוא השתגע לגמרי. Is he still alive? זה רובוט שאסור לשמור עליו. OCP sent us a malfunctioning unit. I bet they did that on purpose. And what about the other cop killer? Where did Spike go? Wherever he went, justice will find him. זה רובוט, נטו רובוט שאי אפשר לסמוך עליו. נטו רובוט שאי אפשר לסמוך עליו. זהו בקיצור עד לפה. זה נראה בהמשך, נתראה ויאללה ביי.